ראיתי שכיוונת את האופניים, מה המשמעות של זה? א', מניעת פציעות. כיוון נכון של האופניים, מונע פציעות בברכיים, בגב, נוחות של רכיבה. אדם שמתאמן עם האופניים לא מכוונות? בוודאי, יש פגיעה בברכיים, יש פגיעה בגב. לא נוח לרכב על האופניים. מה אתה ממליץ, על רכיבה באופניים נייחות או על רכיבה באופני כביש? אני אישית ממליץ רכיבה באופניים, באופני כביש או שטח. מאיזה קבוצה הגעת לכאן? מקבוצת ספין קלאב שהקימה אותה ליאת אונגר, ואני מכירה אותה כבר הרבה שנים, ובזכותה גם אני מדריכת כושר היום, מדריכת ספינינג. בתור מדריכה, ספרי לנו למה זה חשוב לעשות ספינינג. ספינינג קודם כל זה עבודה אירובית. מי שרוצה לשרוף שומנים, זה המקום. קצב. איך הגעת לאירוע הזה? שנה שעברה הייתה לנו מסורת דרך פורום ספינינג. תספרי לי קצת על הפורום. פורום תחת תפוז הנשים, באהבה. מורידים עוד טיפה. הקצב יורד. יד אחת קדימה. איך ההרגשה שלך בשיעור? הרגשה מקסימה, אחלה ארגון. נהנה פה להסתכל במיוחד על אסנת, תכף הוא יצלם אותה, כי היא מאוד מאוד יפה בעיניי, גם סקסית. ותשמעי, זה קצת לגוון את השגרה של השוחקת ביום יום. מדהים, אחלה, רמת השרון מקבלת אותי כמו שצריך. אני נהנית לבוא לספורטיב, בעיקר עם המאמי שלי, וזהו, שיהיה אחלה. ואת מתאמנת הרבה? מתאמנת הרבה, אבל בראשון, וזה אחלה לבוא לפה ככה להתאמן בחוץ, מדהים. אתה מתאמן פה הרבה? אני מתאמן בספורטיב, הרבה מאוד.
כמה פעמים בשבוע? 3. צד שני. קדימה רחוק. אחורה רחוק. עומס בינוני, קצב יורד. שימו לב, בי מביט. עוד מילימטר. ישבן מאחור, מלכיים בספיר. נא לא לרדת באופניים, תנו לי 2 דקות. ראשית אנו מברכים אתכם ותודה רבה שבאתם לתול כאן חלק היום באירוע. אנו מזכירים תמונות רבות בסרטון יופיעו באתר עם טיימינג, כמו כן את נותני החסויות שלנו כאן, מועדון הכושר ספורטיב שמגריל כאן מנוי ותיק, פיצה דומינוס, תמיר כפיר, אורתופד, מדרסים, בריכת שרונית, מועדון ספורט, שעוני סונטו, שעונים מקצועיים לספורטאים, נביעות, טבע קאסטל נותן את החסות הראשית, תודה רבה לכולם. עוד, כן, כן, כן. עוד רגע קאט על האופניים, אשמח להזמין את תמי, תמי בואי רגע. תמי, על זה שליווית אותנו ולהמשיך שיתוף פעולה, זה בשבילך. וכפיים אחרונות לאגודת הספורט ברמת השרון שסייעה ברמת האירוע לאגודת הספורט ברמת השרון. תודה למדריכים התותחים שלנו, יוסי אטיאס, ליאת רון